קודם כל, בראש ובראשונה, הייתה לי הפתעה, מה שכתב והמכתב שכתבתם בשם כולם, אני מודה לכל אחד ואחד בפני עצמו ולכולם בכלל, בכלל ובפרט. ברוך השם, בעוד כחודש, כבר ימלאו 7 שנים בשיעור הזה, בין פורת יוסף. משנה תשס"ט, פסח שני תשס"ט. ברוך השם, קדוש ברוך הוא עזר, עדנה לא עזבו נא חסדיך. קדוש ברוך הוא נותן כוח. גם כשהיינו פה, וגם כשעברתי לאשדוד, חשבתי איך ומה יהיה, וזה כל הערב, וזה בעל חשבון הבית, וזה כל סיפורים. וצריך לדעת, וכל אדם צריך, כי הגמרא אומרת שדברי תורה צריכים חיזוק. שכשבן אדם מטריד את עצמו בטרדות של תורה ושל מצווה, אז הקדוש ברוך הוא מוריד לו כנגד זה טרדות של דברי הרשות. אז יש לו פחות פנצ'רים, פחות פעמים המכונה שלו מתקלקלת, אז פחות צריך לקרוא לדניאל, פחות... ככה זה. אבל אם הוא אומר, טוב, היום אני לא יכול ללכת לשיעור, היום זה לא, אז הקדוש ברוך הוא אומר, מה, טוב, אז יש לך זמן מיותר, נכון? אז בוא אני אתן לך עוד כמה, אני... ימלא לך את הלוח, את הלוח הזמנים שלך. אבל ככה, זה אמת לאמיתה. אדם צריך לקבל על עצמו עוד תורה. וברוך השם, כמו שאמרנו, מודים אנחנו לפניך ששמת חלקן מיושבי בית המדרש ושמת חלקן מיושבי קרנות. ואני מודה לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא שם חלקי בין חבורה של אנשים כל כך נפלאים, שבאמת, המטרה שלהם זה לבוא לשבת ולשמוע שיעור. ואני אומר לעצמי הרבה פעמים, אני, זה לא חכמה שאני נשאר כאן ואני כל השיעור. כי אני מדבר, אני לא יכול להירדם באמצע שאני מדבר. אמנם יש אנשים שנרדמים באמצע, שמדברים באמצע השינה. אבל בן אדם שתוך כדי קריאה מתנמנם, יצא מרחבה. מי שקורא את המגילה מתנמנם, יצא, כי הוא קורא כל הזמן. אבל אם הוא שומע ומתנמנם, לא יצא, כי זה יותר קשה. אז זה לא חכמה שאני כל הזמן מדבר ו... אבל החכמה הגדולה זה אדם שבא, על אף היום העבודה הארוך. וצריכים להתאים את השעות שלכם בשעה שלי, כי אני לא יכול לבוא יותר מוקדם. אז בחורף זה קצת יותר מציק, כי היום נגמר יותר מוקדם. ואף על פי כן, חלק מההודעה שלי להשם זה שהקדוש ברוך הוא נתן לי את הזכות ואת האפשרות לבוא ולמסור שיעור לאנשים כל כך נפלאים, זה לא דבר שמובן מאליו. אני לפעמים, כבר אמר, רבי שלמה אמר שאני מזכיר גם את האחים שלי. אז אני אומר לאחי בירושלים, יש לי אח שמוסר שיעורים גם כן, אז אני אומר לו שיש מספר שאנשים משתתפים בשיעור, אז הוא אמר לי, תדע לך, שיש מניין ואמר לו משתתפים בשיעור, זה יפה מאוד גם בעיר, לא רק במושב. במושב זה לא, זה בכלל לא מובן מאליו, וברוך השם, ברוך השם, תדעו לכם סייעתא דשמיא גדולה. וזכרת את השם אלוהיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיים, זה מה שצריך לזכור. לדעת שהקדוש ברוך הוא נותן הכל. מי שמקבל על עצמו התורה, הקדוש ברוך הוא נותן לו כוח להמשיך, והקדוש ברוך הוא ייתן כוח לכל אחד ואחד. הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות לבכם, לטובה ולברכה, ולכל אחד ייתן את האפשרות עוד להמשיך, ולהיות עסוק רק בטרדות של מצווה, מתוך שמחה, מתוך יישוב הדעת, והרחבה, ולכל אחד הקדוש ברוך הוא ייתן מה שהוא צריך. זמן קצר, אבל פטור בלא כלום אי אפשר. אז נאמר כמה דברים. יש לנו את המצווה, מצוות והגדת לבנך ביום ההוא לאמור. וכבר אנחנו אומרים בהגדה, אי ביום ההוא יכול לראש חודש, אני אומר ביום ההוא, אי ביום ההוא יכול מבעוד יום. אולי כבר ביום י"ד מבעוד יום, עוד לפני ששקעה החמה, כבר אנחנו נתחיל לספר את יציאת מצרים. תלמוד לומר בעבור זה, לא אמרתי אלא בעבור, אלא בשעה שמצב ומרור מונחים לפניך. ואז אנחנו מצביעים ואומרים, הנה, המצב והמרור מונחים לפנינו, ועכשיו יש לנו את המצווה לספר ביציאת מצרים. ואדם צריך לדעת, זה לא גוזמה ולא מליצה במה שאנחנו אומרים, שאילו לא גאל את אבותינו, אם הקדוש ברוך הוא לא היה גאל את אבותינו, אז עדיין אנחנו ובנינו ובני בנינו משועבדים היינו לפרעה במצרים, אמת לאמיתה. מצרים הייתה מלאה כישופים. אנחנו אומרים בהגדה, וירד מצרימה, אנוס על פי הדיבור. למה אנוס על פי הדיבור?
קודם לזה, אז הבעל ההגדה מביא, ארמי עובד אבי. ארמי עובד אבי, זה לבן. ארמי עובד אבי, וירד מצרימה. לבן ביקש לעקור את הכל. בזוהר הקדוש כתוב שלבן בא בכשפים, ויעקב אבינו פחד מהכשפים של לבן. ולכן הקדוש ברוך הוא נגלה ללבן, ואמר ללבן, ישמר לך מדבר עם יעקב מטוב ועד רע. תיזהר לך, אם החיים שלך יקרים, אז אתה קח מאסטר ותסגור את הפה שלך. ולבן אמר ליעקב, יש לילדי לעשות ממכם רע, אבל אלוהי אביכם ממש דיבר אליי, לא לעשות לכם כלום, אז אני מנוע מלעשות לכם. מה הפחד של יעקב היה? מהכשפים של לבן, ככה הזוהר אומר. הגמרא אומרת, עוד מעט תלמדו את זה בדף היומי, 10 קבין של כשפים ירדו לעולם, 9 מהם ירדה לקחה מצרים, מצרים הייתה מלאה בכישופים, פרעה היה ראש לכל המחשפים. אז אם יעקב פחד מהכשפים של לבן, זה מה שחסר לו עוד ללכת למצרים? על כוחך, שבירד מצרים הזה אנוס על פי הדיבור, זה בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר לו, הוא מעצמו לא היה רוצה לרדת. אמרנו, אנוכי ירד עמך מצרימה, ואנוכי הלכה גם עלו. מה תגיד? היה ולראי יעקב אמר, אני אלך לראות את יוסף. היה הולך לגבול, איפה הגבול שם? בתעלת סואץ. היה הולך לראות את יוסף ככה, לעשות לו שלום מהגבול. יוסף היה נשאר שם, והוא היה חוזר בחזרה. יעקב לא בטוח שהיה יורד למצרים. אבל הקדוש ברוך הוא אמר לו, רד, הגיע הזמן, אנוכי ירד עמך מצרימה, ואנוכי הלכה גם עלו. עכשיו, בואו נראה, תמיד אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא ברוך שומר הבטחתו לישראל, ברוך הוא שהקדוש ברוך הוא חישב את הקץ. מה זה שהקדוש ברוך הוא חישב את הקץ? הקץ זה קוף צדיק. שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, כמה? 400. ובפועל היינו רק 210. הקדוש ברוך הוא הוריד לנו 190 שנה. על ידי שהקדוש ברוך הוא חישב מהלידה של יצחק אבינו. מה, נו, איך אתה מחשבן באמת מהלידה של יצחק אבינו? כי אצל האבות הקדושים, אצל האבות, אז עצם זה שהוא נמצא עכשיו אצל אבימלך, ויגור בגרר, וישב יצחק בגרר, גם אם הוא לא עובד עבודת פרך, אבל עצם הדבר שהוא לא נמצא עכשיו, הוא לא הגיע למנוחה והנחלה, זה גלות. זה הגלות, אצל האבות הקדושים, זה הגלות. אבל אנחנו, כשאנחנו ירדנו למצרים, זאת אומרת, השבטים ביניהם, בני ביניהם, אז כבר... מה שהם גרו במצרים לבד זה לא מספיק בשביל להיחשב כגר, זה לא חשוב כגלות, צריכים כבר את העבודה. עכשיו תשימו לב, יש דקדוק יפה. כתוב, ויהי בימים הרבים ההם, ויאנחו בני ישראל מן העבודה, ויזעקו, ותעל שמעתם אל האלוהים. מה זה ויהי בימים הרבים ההם? בימים הרבים ההם, וימות מלך מצרים, לא בימים הרבים, מה בהתחלה? לא היה ימים הרבים. לא היה ימים הרבים, וגם כתוב ותעל שמעתם לאלוהים מן העבודה. זאת אומרת שעכשיו זה הזמן של עכשיו, באמת הם יעבידו אותם בפרך. רגע, איפה כתוב לפני כן ויעבידו את ישראל בפרך? כתוב כבר לפני כן, וישימו עליו שרי מיסים למען ענותו וסבלותם, עוד לפני שמת מלך מצרים. מה העניין עכשיו? ויהי בימים הרבים ההם, וימות מלך מצרים, ויאנחו בני ישראל. ודרך אגב, הגמרא אומרת בסוף מסכת תענית שהיה לאומות העולם, היה להם חוק שאם גוזרים איזה גזרה, מסוימת ואחד מהשרים מת, אז מבטלים את הגזרה. כאן עם ישראל עוד הייתה להם אשליה, טוב הנה הפרעו הזה, הפרעו שזה ימות, וכשהוא ימות תתבטל הגזרה ואז אנחנו נוכל לצאת לחופשי. אבל פרעו מת, וימות מלך מצרים, והכבידו עליהם יותר את העבודה. אז הם אמרו, זה אנחנו כבר לא ציפינו, האשליה שהייתה התנפצה, ואז הם ויזעקו, אז הם צעקו. אבל למה דווקא בימים הרבים ההם? אז אומרים ככה, נראה, אם יש אדם שהוא לא רגיל לעשות מלאכות, תביא איזה בן מלך, הוא לא רגיל לעשות מלאכות בכלל, תגיד לו, הלו אדוני, בוא תקרא לי פה מסמר. הוא יחשוב שאתה נתת לו איזה עכשיו פטיש בראש, הוא לא רגיל בכלל לעבודה, הוא רגיל שהכל בלוע ומוכן. לתקוע מסמר זה כלום. כשאתה תגיד לו, לא, אני רוצה את התקע לי מסמר, ואם לא אני תוקע לך את זה בראש שלך, אז הוא יתחיל להתבכיין, אוויש, מעמידים אותי בפרך, אני אתן איזה פרך ואיזה נעליים, מי בקשר בפרך? תתקע מסמר, מה זה לתקוע מסמר? אבל הוא לא רגיל. אם אדם רגיל לעשות עבודות קשות, אז לתקוע מסמר זה כלום, אבל כשאתה באמת תסחט אותו ותעשה אותו ככה, ממש תשפיל אותו,
תיתן לו לעבוד על עבודת, לעבוד על עבודת פרך, אז זה באמת עבודה קשה. זאת אומרת, אדם שרגיל לעשות עבודות, כדי שיחשב אצלו עבודת פרך, זה צריך להיות עבודה באמת קשה. עם ישראל, כשהם ירדו למצרים בהתחלה, הם היו שם אחות לנו בבית המלך. יוסף הרי הוא המשנה למלך. יוסף קנה את כולם, את אדמת מצרים לפרעה. אז הם היו רגילים שהם הם למעלה, בגובה. בהתחלה, כשהמצרים עברו להם לעבוד עבודות, כל עבודה קלה הייתה נחשבת ביניהם כעבודת פרך. וישימו עליו שרי מיסים למען ענותו בסבלותם, זה עדיין לא מוכרח שהייתה עבודה קשה. הוא עדיין לא התרגל לעבוד. אתה אומר, בוא, תדביק פה בלט קרמיקה. קרמיקה אחת, זה כמו שאתה תגיד למישהו, תדביק, תרצף פה לא יודע כמה. הוא לא רגיל לעבוד. אבל בימים הרבים ההם, כשכבר היה ימים רבים, כבר עברו הרבה זמן, אז כבר לעבודות הקלות הם התרגלו. כבר למדרגה למעלה מהעבודות הקלות גם כן התרגלו. אז, ובכל זאת הם צועקים אל העבודה, לכן עכשיו, וישמע אלוהים את צעקתם. עכשיו הקדוש ברוך הוא כבר שמע. מה, קודם הוא לא שמע? קודם זה סתם פינוק. למה קודם? זה באמת לא, זה לא עבודה קשה. ביחס למה שאתם יכולים, זה לא עבודה קשה. הכנתם לעבוד. לכן, בימים הרבים ההם, אתה עכשיו עתם. עכשיו, כתוב, וימות מלך מצרים, וינחו בני ישראל מן העבודה. כל המפרשים שואלים, אם מת מלך מצרים, למה הם נענחו מן העבודה? איך זה קשור אחד לשני? ראיתי פירוש יפה מאוד. כתוב שהקדוש ברוך הוא, כשהוא קיצר, חישב את הקץ, איפה חישבן את הקץ? אמר, אני מחשיב את הקושי של השעבוד. הקושי של השעבוד ישלים למניין. זאת אומרת, אתם היו צריכים לעבוד עבודה סטנדרט. והם, ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך, וישימו עליו שרי מיסים, אז הקושי של השעבוד משלים למניין. הזרע ברך, אחד מהמפרשים על התורה, הוא כותב שהקדוש ברוך הוא חישב גם את הלילות. זו עוד שיטה. איך הקדוש ברוך הוא חישב את הקץ? אמר 400 שנה, אבל הם עבדו גם בלילות. איך הם עבדו בלילות? אז הוא מביא, הגמרא אומרת שלגבי עבד עברי, עבד עברי, האדון מחתן אותו עם שפחה כנענית, והוולדות שייכים לאדון. זה נקרא שהעבד עובד גם בלילות, ביום ובלילה. ביום עובד עבודה פיזית, בלילה, על ידי שהוא מתחתן עם השפחה הזאת, והוולדות שייכים לאדון, אז זה נקרא שהוא עובד בלילה. אז זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא חישב פה על ידי שהם התרבו הרבה, והם התרבו, איך הם יתרבו? בפועל הם לא עבדו את המצרים בלילה, אבל הם התרבו. ופרעה היה משתמש בריבוי הזה גם כן. עוד אנשים עובדים, יש לו עוד עבדים. אבל הוא אומר, הרי תראה שפרעה לקח את התינוקות של היהודים, וימות מלך מצרים מלמד שנצטרה, שחט 150 תינוקות כל יום, 150 בבוקר, 150 בערב. אז הם אומרים, רבנו של העולם, אתה אמרת שאתה מחשב, או שתחשב את קושי השעבוד, או שתחשב את הריבוי שלה, זה כאילו את הלילות. אם פרעה לוקח את התינוקות, זאת אומרת, אנחנו כבר עובדים בלילות. אז בשביל מה הוא מעביד אותנו בפרך? יש כבר חישום אחר, יש כבר קיצור דרך אחר, למה אנחנו לא צריכים לעבוד 400 שנה, ומשהו לוקח את הילדים, אז למה הוא מעביד אותנו בפרך? זאת אומרת, או קושי השעבוד, או הילדים. אז וימות מלך מצרים, ויאנחו בני ישראל מן העבודה ויזעקו. אז בשביל זה הם יאנחו מן העבודה, כי אם ככה, אז למה יש קושי לשעבוד? הוא לוקח לנו כבר את הילדים, אז למה יש קושי לשעבוד? זה כנגד זה. במצרים, נסיים בזה, במצרים, אז הקדוש ברוך הוא אמר, למען רבות מופתי, יש עניין להרבות במופתים. מה העניין להרבות במופתים? הרי היה הפוך, הרי כשאלישע היה צריך להחיות את הילד, אז כתוב, ויגהר על הילד, כתוב שהוא שכב על הילד, שם את הפה שלו על הפה של הילד, וכך הוא החיה אותו. אומר שם הרד"ק, שאלישע עשה את זה, כי למעט בנס עדיף. הרי אם אתה באמת נביא אמת, והקדוש ברוך הוא יעשה לך נס, אז מה הבעיה? שאתה תעמוד ככה, והילד שוכב פה מת, עושה לו קום. מה, הוא לא יקום? אין לו שהוא יקום. אם אתה נביא אמת, מה ההבדל בין אם אתה תעשה לו כאילו הנשמה ותנשים אותו, לבין אם אתה תעמוד ותגיד לו קום. גם ככה הוא יקום, גם ככה הוא יקום. אלא מה? אומר הרד"ק, למעט בניסים עדיף. עדיף למעט בניסים. אז למה במצרים הקדוש ברוך הוא הרבה בניסים? נתן להם צ'פחות כאלו, ודם, וצפרדע, וכל כך הרבה ניסים, הייתה בכל מכה ומכה.
למען רבות מופתיי, למען וידעתם כי אני השם, זה התכלית, וידעתם כי אני השם, לדעת כי אני השם, לדעת שהקדוש ברוך הוא היה הווה ויהיה, ואת זה יש כל שנה ושנה התעוררות ושפע מחדש של אמונה שיורד, שאדם יכול להכניס את זה בליבו, לא לחינם, זה הפסח, זה חג האמונה, זה לא סתם טוב, נאכל מצות, נברך עליהם ברכת המזון, אחרי שבוע נגיד כל טוב להתראות בשנה הבאה. מה אתה לוקח איתך? כחוק, לקחת משהו, לא... ולקחת זה רק הדברים הרוחניים האלה. מחר בלילה זה לילה גדול מאוד, כמו שהזכרנו אתמול. מחרותיים, סליחה, מחרותיים, ליל שבת, ליל הסדר, הלוואי, אולי גם מחר לא. ליל הסדר, לילה שאוצרות של ברכה נפתחים, תללי ברכה יורדים לעולם. זה חג הפסח שבו נידונים על התבואה. זה הלילה שיצחק אבינו ברך את יעקב ואמר לו ייתן לך אלוהים, ייתן השמיים, משמני הארץ. לילה גדול מאוד. אשרי אדם שזכה להתכונן ולהכין את עצמו ולקחת באמת בלילה הזה את הדברים הגדולים. לקחת באמת... מה להתכונן? לחשוב, לדעת השאיפה וההשתוקקות לדעת מתי יגיע הרגע הזה ולייקר כל רגע. ולהתבונן בחסדי השם, להתבונן ב... אומרים שמישהו פעם עשה רשימה, אני כששמעתי את זה, אז גם אז חשבתי, לא עשיתי את זה, אבל חשבתי לעצמי, ואז כבר אמרתי, אני באמת צריך למלות כמה ניירות. הוא אמר, אני עושה רשימה, כל פעם שאני רואה שהקדוש ברוך הוא עשה לי איזה טובה, איזה חסד, איזה נס, אני רושם אותו. הוא אומר שביום הוא רשם 10 שורות. הוא רשם, ואדם מתבונן, ויראה כמה טובות הקדוש ברוך הוא עשה לו. ושעה בדקה אתה רואה מה זה? כמה דברים שהם מחוץ לגדר הטבע, שזה לא מובן מאליו. כמה דברים, היום אני נסעתי רוורס ליד הבית. לא היה רכב לפניי. אני לא יודע, עוד אולי סנטימטר, אם הייתי כבר נתקע במישהו. ולא שמתי לב, אני בשנייה האחרונה, סתם בלי, לא יודע איך להסביר, הסתכלתי לראות איפה אני נוסע, הופה, עוד שנייה אני נתקע בו. וכאלה דברים יש, שזה דברים חדשים לא בקרים, אדם מעביר את זה כל כך מהר, טוב, נו, ברוך השם. תתבונן, תראה, כזה לא יכול לעשות לך נס. אמר, לא יודע, אמר, אחד מהילדים שלי אמר, היה איתי, אמרתי לו, אז יודע, הדפיקה כזאת, זה יוצא לך ב3,000-4,000, בשקט. כמו כלום. והכדור ברוך הוא, כמו תגיד עכשיו, הכדור ברוך הוא בא, נתן לך 3,000 שקל. לא, לא היית מודה לבן אדם שהיה נותן לך במקום 3,000 שקל, אמרנו, הוא עכשיו נתן לך את זה. מה, לא צריך להודות. כל כך, בן אדם היה נותן לך 3,000 שקל, חודש אחרי זה עוד היית מכיר לו טובה. כאן הקדוש ברוך הוא נתן לך, לא תודה לו. וכאלה, כהנה, כהנה רבות יש לאדם, לבני ביתו, למשפחה שלו. רק לספר ולהודות לקדוש ברוך הוא על הניסים והנפלאות, זה לא דברים שהיו פעם. הקדוש ברוך הוא עשה את הדברים האלו והשריש את זה כל כך חזק, שנספר את זה, נספר עוד ועוד. ואם יש אדם יש לו נכדים, נספר את זה לנכדים שלו. שזה ליל הסדר עושים הרבה פעמים, עושים שיהיה משפחה, שיהיה גם הסבא וגם האבא וגם הנכד, שכולם יהיו, כי אנחנו מעבירים את המסורת, מעבירים את השרשרת הלאה לבניך ולבני בניך, והודעתם לבניך ולבני בניך, להודיע את זה לבנים. וככל שאדם יעביר את זה, אז ככה הילדים שלו והנכדים שלו יהיו. אם האדם יגיע, הוא יהיה טוב, יאללה. מתי יש שולחן עורך? אוף, יש עוד הרבה להגדה. אנחנו לא עושים הפוך. מה עושה הפוך? קודם כל תלדע. בטח. גמרא אומרת בסוף מסכת ברכות שהקיבה מביאה את השינה. שינה באכילתן אומרים. שינה באכילתן. יש לך, אתה תישן ואתה תאכל אתה תישן. יש מצווה עד שתחטפנו שינה. יש מצווה לספר ביציאת מצרים עד שתחטפנו שינה. ולספר ביציאת מצרים זה לא דווקא, תגיד עכשיו אני צריך לחפש את החידושים הכי גדולים. גם אם תקרא חומש רש"י בפרשת שמות, בעיירה, בוא, לספר את הדברים הפשוטים. כבר אני יודע את זה, נכון שאתה יודע. תראו אבל שיש, הגמרא אומרת שיש דברים שהם חביבים על האדם, דברים שבן אדם יודע אותם. אבל כל פעם שאתה מתבונן בזה, אתה מתבונן מחדש. וכמובן שבן אדם מסתכל לא רק מה היה, תראו איך שהקדוש ברוך הוא כיוון מידה כנגד מידה על כל דבר ודבר. אומרים שהחפץ חיים פעם, מישהו ראה אותו ככה צוחק. החפץ חיים היה אדם גדול, קדוש עליון. לא סתם, אני מבזבז את הזמן. בזמנו, הרב גלינסקי, אתם יודעים, הרב גלינסקי, הרב יעקב גלינסקי, הוא היה משיבת נובלדוק, מחוץ לארץ.
הוא סיפר שהיה להם בישיבה בחור שפעם אחת, לא ילפה אותו, אני לא שמעתי על כזה דבר אף פעם, אבל ככה הוא מספר. הוא אומר שהיה להם בישיבה איזה בחור שתקפה אותו איזה מחלה, השם ישמו, הוא אוכל, ובממדים שלו הוא גודל, השם ישמו, בלי פרופורציה. עד שהוא הגיע למצב כזה, לקחו אותו לבית חולים, בבית חולים היו צריכים לבנות לו מיטה בגודל שלו, הוא לא יכול לזוז, היו צריכים מדי פעם להזיז אותו. בן אדם, אתה רואה פנים בשקועות פתאום באיזה הר אדם, פשוט חולה, השם ישמו, חולה במחלה. והיו כמה בחורים בישיבה, שהיו באים ומתנדבים, עוזרים לו, היו אוספים לו תרומות בשביל לתרופות שלו. אחד הבחורים עבר בעיירה שסמוכה לרדין בשביל לאסוף כסף עבור הבחור הזה לתרופות שלו. אז הוא אומר, יש פה את החפץ חיים, בוא ניכנס לקבל ברכה. אז הוא נכנס לחפץ חיים. שם בבית חולים, אז הבחור הזה, הוא היה ידוע, זה לא יודע מה, איך נקרא לזה, כמו משטח, אבל כפול בזה, והוא לא זז. ופתאום הוא קורא לו אחות, היא שומעת ככה איזה משהו שבוקע, היא לא יודעת מאיפה, ואז היא באה, היא שומעת שזה ממנו, הוא אומר לה, תביאי לי כוס מים. הוא בכלל לא יכול להזיז את היד, הרי זה לא יד, זה כמו שתחשוב פה, יש איזה גוף של בן אדם, זה רק היד. היא לא מבינה מה הוא רוצה, אבל היא רואה פתאום, כל הגודל הזה פתאום מתגלגל, והוא רוצה להתיישב, זה לא היה. אז היא הביאה לו כוס מים, והבחור שלידו עזר, עזר לו לקום, ופתאום הוא קם, ושלא יאומן קרה. הם לא הבינו מה קרה ואיך זה היה, ותוך תקופה מסוימת הבחור חזר לעצמו, כל העודף משקל ירד, נעלם, והבחור חזר בעברי. ואיך זה היה? הבחור הזה שהלך ואסף לו תרופות, אז הוא נכנס לרדין, ואמר לרב, הרב, יש לי איזה חולה שאני רוצה שהרב יתפלל עליו. אז הוא שאל אותו, והוא שומר תורה ומצוות? אמר לו, בטח, הרב, הוא בחור ישיבה, הוא שומר תורה ומצוות, ופתאום תקפה אותו מחלה. אז החפץ חיים אמר, שיהיה בריא! זהו. ויצא מהפה שלו, ובאותו זמן, אז הוא בבית חולים שם התחיל לזוז, והוא נהיה בריא. זה החפץ חיים, זה קדושה של הרע, של הפה שלו, קדושה. ודאי. אז החפץ חיים, איזה יום אחד נכנס לתלמיד שלו ואמר, הרב, הוא רואה את החפץ חיים צוחק. ככה, ממש מתמוגג מנחת. אז הוא אומר לו, הרב, למה הרב צוחק? אז הוא אומר לו, לא, אני פשוט נזכרתי בכיכר המרכזית בקהיר, כשהקדוש ברוך הוא נתן את השכין, איך זה היה? הרי כתוב, ולא יכלו החרטומים לעמוד מפני משה, שהיה שכין שם כבד מאוד. אז הוא אמר, הרי הם שם, משה ואהרון לקחו בלוח אופניכם פיח כבשן. משה ואהרון שניהם לוקחים מלוח אופניים. ואז הקדוש ברוך הוא אמר שאהרון צריך לתת את הפיח, את המלוח אופניים של הפיח, לתת לתוך האופניים של משה. עכשיו, במלוח אופניים של משה צריכים להכין גם את המלוח אופניים שלו, שכבר היה לו, וגם את המלוח אופניים של אהרון, ולא יישפך כלום על הרצפה. והוא צריך עכשיו להעיף את זה לכל הכיוון, לארץ מצרים. כמה אתה תעיף אפר, לאיפה הוא יגיע? בקומה ראשונה אני לא יודע אם זה יגיע. והוא צריך לזרוק את זה לכיוון השמיים, וארץ מצרים הייתה 400 פרסה על 400 פרסה, וכל הגרגירים של הפיח הזה עפו בכל ארץ מצרים, וכל מקום שגרגיר של פיח הגיע לשם, אז כבר נהיה להם שם צלקות והברבורות, והם לא יכולים. ואלה החרטומים שנמצאים שם ליד משה, אז החפץ חיים אומר לו, החרטומים שם, איך הם היו יושבים? בהתחלה הם ליד משה, ומגרד להם. זה לא נימוסי עכשיו, שהוא יכנס ככה את היד ומתחיל לגרד. אז הוא ככה מנענע את הזה שלו, אבל לאט לאט זה כבר בלתי נסבל. אז הוא מסתכל על חבר שלו, והוא רואה שגם הוא ככה קצת רוקד, הוא היה קידם כמו עגל. הוא אומר לו, תגיד לי, מה זה, גם לך זה מגרד שם? הוא אומר לו, זה לא יכול, אני לא יכול להתמודד עם זה. הוא אומר, טוב, תראה מה, בוא אנחנו נעשה גב על גב. אתה משפשף לי את הגב, אני משפשף לך את הגב. אבל גם בבטן מגרד, אז טוב. אז הם ככה, הוא אומר, עושים עיגול גדול, וכל אחד מגרד לשני ככה, והם, אז החפץ חיים אומר, אני ממש, כשנזכרתי בזה, אז התחלתי לצחוק, איך זה, מעניין איך זה היה שם, פרעה לא היה לו הרבה מקום לגרד, כאילו סך הכל היה, הוא אמה, והזקן שלו גם כן אמה, אז כמה היה לו גירודים, אני לא יודע, אבל
כשאדם מתבונן בכל החסדים האלו, בכל הטובות שהקדוש ברוך הוא עשה לנו, ועושה לנו, ויעשה לנו, אז אדם מתמלא באמונה, ואז כשמגיע אחר כך, כשמגיע איזה זמנים שבאדם צריך להתמודד עם איזה משהו, עם איזה פרויקט, ואז הוא אומר, אוי, מה אני אעשה? מי יעזור לי? אז אני, מה אתה דואג? מי דאג לך עד היום? מי שדאג לעם ישראל, מי שאהב אותם, ברוך שומר הבטחתו לישראל, הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, ואוהב את ישראל, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, והוא רוצה לתת לנו רק טוב. אז אם הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, ורוצה להיטיב לנו, אז מה אתה דואג? אז רק תודה לקדוש ברוך הוא, ותשבח אותו על כל החסדים שעשה, וקימץ אתנו מארץ מצרים, הקדוש ברוך הוא יראה לנו נפלאות, נזכה בעזרת השם להיגאל, גלות הגוף, גלות הנפש, נזכה בעזרת השם בקרוב, להקריב קורבן פסח, בירושלים הבנויה, בבניין בית המקדש, יבנה במהרה בימינו, אמן.